בוקר טוב, חברים וחברות, ימים חמים מגיעים עלינו, ואחרי שסיימנו פחות או יותר עם מילון הבטיחות, בקרוב יהיו עוד כמה פרקים, אבל סיימנו לצלם את מילון הבטיחות, והיום אנחנו עוברים לצלם את מילון המכונית החשמלית הגדול, או משהו כזה. זה בעצם בא לעשות לכם, וגם לנו אגב, המון סדר באין ספור מונחים, קבלים, שקעים. קיצור, לעשות סדר בכל נושא החשמל, ואני רואה את בועז מסתבך שם קצת עם הקבלים, עם טייפים וזה. או, הנה עוד אחת נכנסת לנו, חשמלית שעושה דינג דינג דינג. אני בא אליך, בועז. זה טייפ A, B, 1, C, תלת פאזי, חד פאזי, מוד, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. CCA, CCR. תסתכל, תסתכל, תראה איזה עולם זה. אתה, יש את סוגי הטעינה, יש את יכולות הטעינה, כי זה שני דברים שונים לגמרי. כן. זה מדבר על המתן, זה מדבר על מה המכונית יודעת לקבל. יש לך את סוגי הקבלים. CCS, קומבו 2, סוללות מתח גבוה. אתה מבין? תסתכל כמה אתה מקבל פה ממתחים שונים, עם כמה פאזות, זרמים שונים. המנוע, סוללה, קיצור, עמדות, כבלים, תקשיב, אתה הולך לאיבוד בתוך כל הדבר המטורף הזה, חייבים מישהו שיסביר. הנה. חייבים מישהו שיסביר. הנה, אנחנו בעדם לזאת, אנחנו היום נמצאים כאן בפינה של, לא, בלי פינה. לא, פינה ולא כלום, אנחנו בעיגול, אנחנו לא בפינה. בעיגול שלם של, תראה איך אדוני אוהב את הספגטי שלו? אתה רוצה אותו ספגטי דק? אתה אוהב מקרוני עבה יותר, כן. או אולי צינורות של קנלוני כאלה רחבים? מה אתה אוהב? אני אוהב את הקנלוני יותר. אוקיי, איך שסיימנו? אבל זה צינורות ממולא. איך אתה אוהב? אל דנטה? אל דנטה? או אל דנטה, לא יודע איך הם קוראים לזה, או שאתה רואה לזה. אל דנטה, אתה רוצה את זה רך יותר, מושי, בושי? אולי אתה רוצה את זה ישר מהקופסה, קשיח. אתה מוכן להיות רציני רגע? ברצינות. זה היה הכי רציני שלי. היום העולם נע בין אפשרות להטעין מכונית עם שקע ביתי רגיל, אבל יש לזה חסרונות. אופס. יש לזה הרבה מאוד חסרונות. אופס, אמרת רגיל, תסתכל, אין פה ארוכה. נכון, כי זה, אם אני לא טועה, באמריקה. לא, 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 זה לא אמריקאי. האמריקאי הוא פינים שטוחים. נכון, אבל באמריקה הערכה נמצאת... זה אירופאי, שני פינים, חסרה פה הערכה. נכון. ולמרות שיש כאן איזה מתאם שכזה, זה מתחבר אל המכונית, זה מתחבר לכל שקע בבית, אסור לעבוד עם הדבר הזה, כפיר. כן. לא אסור בחוק. כי אם אתה, בגלל שאין לו הערכה והצורת טעינה שלו כזאת, הצד השני עלול ליצור בה. השקע בקיר יתחיל להתחמם. לא להתמודד עם הדבר הזה. כי הוא לא יודע להעביר זרמים כמו שהמכונית מושכת. אל תשפוך, צריך להסביר. בשביל זה אנחנו כאן היום, בשביל להסביר בעצם, כי זה, אתה יודע, בן אדם שלא מבין, אומר, שקע, מתאים, מוכר לי, יאללה, בן חבר. אז עדיין למה? כי זה המוצא האחרון, האחרון, האחרון. אתה הגעת על טיפות החשמל האחרונות שלך. לחצי שעה ולהוציא. בדיוק. ככה 10 קילומטר בבטריה, ותמשיך הלאה. נכון, אז זה... לעמדה הביתית. זה צריך לומר מוד 2, מוד 2, מוד 3. כן, אבל זה... ויש לנו מוד 4 שם, בדיסי בעצם. זה לא סתם מוד 2. זה מוד 2, זה חמד מוד 2. כי זה שונה מזה. זה תלת פאזי כבר. לא. זה חד פאזי, זה חד פאזי, והנה אתה רואה פה... אבל זה שקע כוח. הנה, בדיוק, הוא סוג של שקע כוח, אתה רואה את ההבדלים? כן. זה עדיין קבל ביתי. צריך להסביר שאתה תראה את זה, כאילו בסוף חשמל צריך לעבור, זה כמו צינור, ככל שהוא יהיה יותר עבה, ויהיו יותר, הוא יעבור, הוא יעבור יותר טוב, ככל שהוא יותר קטן, הזרם יצטרך לעבור בצורה יותר אגרסיבית, הוא יתחמם, זה עולם שלם. זה יתחמם, זה יחמם את השקע הביתי, יהיה קצר, יהיה בלגן, אנחנו לא רוצים. ולכן זה מוגבל בזמן, חצי שעה, שעה, תמלאו, רק אם אין ברירה. זה הביתי הקלאסי. אם אתם לא רוצים להתקין וולבוקס, יש כאלה שמתקינים וולבוקס, קופסה ביתית, כי יש להם גם אפשרות בחנייה, בבית, בחצר. יש פה מאסטר שף של המצרכים. בדיוק, כל המוצרכים פה לפנינו. אתה לא רוצה קופסה ביתית, אתה לא רוצה, כי היא עולה נגיד 1,500-2,000 שקל עם התקנה. אבל אתה רוצה, אתה צריך... אבל אתה חייב איתנו את האוטו שלך. הנה הכבל שיציל אותך. אבל אתה צריך חשמלאי שיבוא להתקין לך. נכון, אתה צריך שקע כוח כזה קטנצ'יק, לא מסובך, כי זה רק השקע מהצד השני. מכניס את הטקה, הצד השני מתחבר למכונית וסיימת את הסיפור. והשלב הבא? אלא שזה טוב עד 16 אמפר. זה טוב עד 16 אמפר, אבל אתה מצטרף כעוד צרכן אל מה שיש לך בבית. מקרר, מכונת כביסה, תנור, מיקרו, תאורה, מקפיא. לא, השואב הבא כזה של... זה לא. תניח. אוקיי. וזה הכוכב הגדול. זה המקובל היום. נכון. זה, תסתכל פה. זה הסיפור, זה התלת פאזי כבר. נכון. זה עוד דבר שיכול, אם אתה מדבר כאן, תלת פאזי זה לא רק הסיפור, אלא גם אפשרות לזרם ישר. כן. אפשרות לזרם ישר, אבל זה לא.
של זרם ישר, כי אם זרם ישר מגיע פה עם שני פינים נוספים למטה, גדולים בדיוק, כאילו כפול. גם המכונית, אתה יודע, אתה מכניס את זה, תסתכל, זה כמו אקדח דלק. אתה מבין את הלוגיקה? כן, מבין. אז לזרם ישר, בעמדות מהירות מהירות, אתה תראה פה עוד תוספת למטה של שני פינים עבים. פאזה 1, 2, 3. בדיוק, זה תלת פאזי. זה הרכה, ופה יש לזה גם איזושהי משמעות. זה לא אומר שאתה לא יכול לחבר אותו לחד פאזי. אתה יכול לחבר אותו לחד פאזי, אבל זה יעבוד. כחד פאזי. נכון, זה לא עבוד כתלת פאזי. אז זה הטעינה הביתית. פשוט, פשוט, הכל נורא פשוט, פשוט, פשוט. זאת הטעינה הביתית הכי מהירה, הטעינה הביתית הכי מהירה, דרך וולבוקס, דרך קופסת טעינה. אגב, עוד כמה יודעת לקחת? 4 שעות, 5 שעות, 6 שעות אתה ממלא את המכונית. כמה מתח יודעת את זה? כמה זרם, כמה הספק יודעת להעביר? כן. הספק. 22? היא יודעת להעביר... אני חושב, 22 קילוואט. 22 קילוואט? כן. אוקיי. זה השקע הביתי הגבוה. כמובן. הנה, ויש פה לחשן שאומר, תלוי גם כמה המכונית מושכת. כן. יש מכוניות שיודעות לקחת 11, אני מאמס מכונית שעושה בחזרה ומחזירה לחשמל. בוא רגע, אני רוצה לראות לך דיסי, רגע לפני שאנחנו פה דורכים לצלמים על הרגליים. לא נורא, הם בסדר עם זה. אין להם רגליים. הם אוהבים את זה מאוד. זה כבר נשק יום מדהים. זה הדיסי שאמרתי קודם, אתה רואה? אלה שני הפינים של הזרם הישר. כן. כאן אתה מקבל זרמים מטורפים. כאן אתה מדבר אפילו על מכוניות שיודעות לקבל 800, שעובדות על 800 וולט. כמו למשל... יש מכוניות שעובדות על 800 וולט. כמו למשל פורשה. אין הרבה כאלה, בוא. יונדאי יוניק 5, פורשה, כרגע. לא, אבל יהיו עוד. יהיו עוד. יהיו עוד. אבל זה השקע כבר התעשייתי, או יותר נכון, הציבורי. המסחרי, הציבורי. וזה יעלה, ברגע שחיברת אותו למכונית, צ'יק צ'יקי. כל קוץ' שתשאר מהעמדה, יעלה לך שקל, שניים, שלושה, תלוי במחירון שהם גובים. יפה. אבל הוא יתן אותך הכי מהר. נכון. ב-20 דקות תגיע מ-0 ל-80, או בחצי שעה תגיע מ-10 ל-80. היום מדברים על 5 ל-80 גם, אבל אני לא רוצה, אני יודע, כל מילה שאני אגיד לך, אתה תספר. אולי מ-4 ל-80? אולי. או מ-6 ל-80. אבל אנחנו בדיוק כאן ביום הזה שלה. זה מושג חדש. אנחנו תמיד דיברנו על 0 ל-100. כן. עכשיו צריך לדבר על 10 ל-80, 5 ל-80. נשברה הרצפה פה. אז כמו שאתם רואים, אנחנו באמת ביום צילומים ארוך. תחת. יום, תסדר. התחמקת, צריך לעבוד אז אתה מתחמק. אנחנו ננסה באמת ככל יכולתנו להסביר את הנושא הזה של ההבדלים בין מכונית חשמלית למכונית בעירה. בעצם מה, ממש מהבייסיק לאלה שפחות חיים את העולם של העולם הרכב, שזה רוב האנשים, ננסה להסביר קצת על ההבדלים בין הקבלים, מה זה אומר קילוואט שעה, מה זה אומר קילוואט, מה זה אומר עמדת טעינה מהירה, איטית, AC, DC. בקיצור, ננסה לעשות סדר. ועוד שאלה חשובה, האם כל המכוניות יודעות להיטען אותו דבר? נכון. כלומר, אתה מביא שתי מכוניות שונות לאותה עמדה. בדיוק. האם הן ניתנות באותו זמן? נכון, וכמה הן יודעות לקחת? כאילו, זה אומר שהיא יודעת לקחת 350, והעמדה לקחת 150, לתת 150. המכונית תיקח מה? לא משנה. עוד פעם, אנחנו נכנסים לעניין הזה. אולי נעשה פעם ככה, ממש, שאני ארגיש. זה מתחיל למצוא חן בעיניי. זהו, חברים, הברכיים שלי נשברות כאן. זהו, סדרת סרטונים. יש לו ברכיים 16 אמפר. בזרם ישר. עולם הרכב. זה יגיע. בוא. תעזור לי עם המקרוני הזה, בוא. לך תכין. תכין רוטב אלפרדו, אני אוהב אלפרדו. אלפרדו.